היום אני רוצה לדבר איתכם, החלפתי נושא, אוקיי? לדבר איתכם, אנחנו בשבוע שעבר דיברנו על גוף הידע. בעצם אמרנו שאנחנו לא יכולים לגעת באינפורמציה שם, אבל אנחנו כן יכולים להתחבר אליה דרך תקשור. כשאתה מתקשר, דרך ההדרכה שלך אתה יכול להוריד כל ידע, כי כל ידע קיים בגוף הידע. באיזה נושאים שאנחנו רוצים. אם זה מוזיקה, אם זה השראות, אם זה חידושים שאנחנו מביאים לעולם הזה. זה באמת כל מיני הברקות או כל מיני המצאות למיניהם. זה תהליכים שבהם אנשים קיבלו ידע מגוף הידע ופשוט הורידו את זה לכאן, לממד הפיזי. ואז הם יצרו משהו חדש. כי כל הידע קיים בנו במבנה הנשמה, וכשאנחנו בעצם יודעים להתחבר למקור שלנו, אז כל הידע מתחיל להיות לנו נגיש למה שאנחנו רוצים לדעת. אבל בפיזיקה שלנו לגעת, זה אנרגיה מאוד גבוהה, כי ידע זה שווה אנרגיה. אז הרבה פעמים זה עובר איזה שהן מתמרות, הידע הזה כאילו הוא יורד, הוא עובר דרך ההדרכה, ואז יורד אלינו, כדי שאנחנו נוכל להכיל את הידע הזה. אז אנחנו שוב לא יכולים לגעת באינפורמציה הזאת, אבל אנחנו יכולים להבין אותה או לדבר עליה. כי המטרה שלנו, גם אם ראיתם בתרגיל הראשון שאני עושה, אני פשוט מבקשת לאחד את האנרגיות הרוחניות שלי עם האנרגיות הפיזיות. בתרגיל שעשינו בתחילת השיעור של ההפרדה, אז אחרי שאני ניקיתי את האנרגיות הפיזיות, אז אני מבקשת לאחד את גוף החוויות ואת גוף הידע ואת הניצוץ האלוקי, אני מבקשת כאילו לאחד את האנרגיות שלי לשלמות אחת, כדי שאני אוכל לצנר אנרגיה ולקבל ידע ולתקן חוויות ממקור הנשמה שלנו. אז גם כאן, בשיעור שבמפגש שלנו היום, אנחנו בשבוע שעבר דיברנו שוב על איזשהו תרגיל, שהמטרה שלו היא לשחרר דפוסים שעוצרים אותנו. נכון שבאיזשהו מקום אנחנו לא מוצאים בדיוק את ההקשר לגוף הידע, אבל אלה תהליכים שאנחנו יכולים להשתמש באנרגיות הרוחניות, גם אם אנחנו לא מודעים, כדי להביא לעצמנו שינוי. אז אם בשבוע שעבר דיברנו על העבר, אתם זוכרים את התרגיל עם האמפיתיאטרון, ואני רואה חוויה ואני מתקנת את החוויה, ושוטלת את זה בתת מודע שלי, כדי להביא לעצמי שינוי מההשלכות של החוויה. היום אנחנו מדברים לא על העבר, כלבכל על העתיד, על הגשמה של דברים. במציאות, בעצם בעולם הרוחני אין זמן, אבל פה בממד הפיזי אנחנו חווים את ממד הזמן כתהליכים בחיים. אז יש לי עבר, ויש לי עכשיו הווה, ואני חווה את העתיד. ופה המטרה שלנו בתרגיל היום, זה בעצם קוראים לזה כמו הגשמת משאלות. ורואים את זה היום הרבה את הידע הזה. הסוד, יש הרבה מדיטציות שמדברות על נושא של איך אני יכול לשלוט על המציאות, ואיך אני יכול להתחיל להגשים את המציאות. וכדי באמת להביא את עצמי למקום שאני שולט על המציאות, ולא המציאות שולטת עליי, להרגיש שיש לי יכולת לנהל את הוויית החיים שלי מתוך התודעה או מתוך ההכרה שלי, זה באמת מצריך, זה לא רק חשיבה חיובית. זאת אומרת, אנשים שמנסים להבין את זה מהלבל של אני אכתוב משפטים חיוביים ואני אתלה את זה בכל הבית ואני כל הזמן אגיד את זה, זה באמת צעדים ראשונים וחשובים מאוד כדי לעשות איזשהו שינוי בתפיסת העולם שלנו. אבל זה מחייב באמת מודעות יותר עמוקה, לא רק ממשפטים, אלא באמת מאיזושהי מחויבות פנימית להיות מוכן לעשות שינוי, שינוי תודעתי. אני לא סתם כל הזמן חוזרת על המשפטים האלה, אני שוטלת אותם בכל מקום. אני משחרר, אני מרפא, אני מוותר. זה איזשהו מקום של שחרור מלא בתפיסה שלי כדי לברוא תפיסה חדשה. שחרור מלא מהראייה שלי, מהפירוש שלי למציאות,
כדי לברוא בתוכי פירוש מחודש. אם עבדנו על זה באגו, לזרוק לאש את כל החסימות שלי, ואם דיברנו על זה גם בתרגילים של גוף החוויות וגוף הידע, שאני כאילו משנה את המציאות, או שאני משנה את עצמי, או אני משחרר כעסים, או מלווי את עצמי לסליחה. כל התרגילים האלה הם באמת תרגילים שעוזרים לי כדי לעשות שינוי. המטרה שלי בתרגיל שהיום אנחנו נלמד זה למקד את הדברים. אתה בוחר לעצמך נושא שאתה מרגיש שאתה תקוע בו ושאתה רוצה להקשיב אותו. אתה רוצה להביא בו שינוי. נגיד, כל נושא, אני צריכה כסף, אני רוצה זוגיות, אני רוצה בריאות, אני רוצה לפתוח עסק, אני רוצה, לא יודעת מה, להיות אמא יותר טובה. לא יודעת מה שאתם רוצים להגשים. אז באמת המטרה שלנו כאן בתרגיל היא לדייק, היא לחשוב על נושא מסוים שאני רוצה להביא בו שינוי, לפתוח את הנושא הזה בחיים שלי, להזרים לתוכו אנרגיה, להתחיל לעשות בו שינוי, כדי להביא אותו למציאות שהדבר הזה יתממש לי בצורה הנעלה ביותר. אז המטרה של התרגיל היא להבהיר לעצמי צורת חשיבה לגבי הנושא. אני אתן לכם דוגמה, אני אסביר את התרגיל ואז אני ארחיב את זה קצת. נגיד שאני רוצה לפתוח מסעדה. אני מאוד אוהבת לבשל, ואני רוצה לפתוח לי, לעשות שינוי בחיים, לעזוב עבודה, לפתוח לעצמי מסעדה. עכשיו, אני רוצה את זה ברצון שלי, אבל אני לא עושה את זה בפועל. באמת, יש לי משהו שבתוכי מאוד שואף, ואני לא מצליחה להוציא את זה החוצה. המטרה של התרגיל הזה היא באמת לעזור לי להוציא את זה החוצה. אני מדמיינת לעצמי, אני מסבירה עכשיו את התרגיל, אני מדמיינת לעצמי שאני רואה את המסעדה שאני רוצה. השלב הראשון של התרגיל זה שוב לשחרר את כל ההקשרים שלי ביחס לנושא הזה שעוצרים אותי. כאילו, מאיזשהו מחקרים שעשו לגבי פעילות מוחית, ראו שכשאתה חושב על דברים מסוימים, יש פעילות מוחית בתוך המוח. אני לא ממש מבינה את המחקרים, אבל זה היה המשמעות שלהם. ושמו לב שכשאדם חושב על נושא מסוים במוח, לא רק הנקודה הזאת היא מתחילה לפעול, אלא ראו שכל האסוציאציות שלנו לגבי הנושא הזה גם נהיות פעילות. נגיד, גם פעילות. רואים גם שם הפעילות חשמלית. נגיד שאני עכשיו רוצה זוגיות. ובתפיסה שלי יש לי הרבה פחד מזוגיות. אולי חוויות מעבר שנפגעתי בהם, אולי עברתי גירושים, אולי ראיתי זוגיות קשה בבית אצל ההורים, או אני לא יודעת מה, אולי מגלגולים קודמים מאוד נפגעתי מזוגיות. אולי אני לא מאמינה בזוגיות, אולי אני חושבת שבגלל הזוגיות לא יהיה לי זמן לעצמי, אולי זה תהיה הקרבה גדולה, לא יודעת, כל אחד לפי האסוציאציות וההקשרים שיש לו עם הנושא. בפועל אני רוצה זוגיות. ואני רואה שהנושא הזה תקוע לי בחיים, כי אין לי זוגיות. ואני מבינה שיש לי פה איזשהו קטע עם הנושא הזה. הנושא הזה כרגע, אני רוצה משהו, אבל משהו בתוכי משדר את ההפך. אז המטרה שלי הראשונה היא קודם כל לנקות מהנושא את כל האסוציאציות וההקשרים. כי כל זמן שאני לא אנקה את זה, כל פעם שאני אחשוב על זוגיות, ידלקו לי כל המנורות השליליות לגבי זוגיות, אז איך אני אביא לי זוגיות? למרות שבפיזי אני רוצה את זה, במציאות אני לא מצליחה להוציא את זה לפועל, כי משהו אצלי חסום לגבי אותו נושא. אוקיי? אז נחזור לנושא של המסעדה. נגיד שאני רוצה לפתוח מסעדה, אני חושבת, מה הדפוסים שלי ביחס, מה עוצר אותי ביחס למסעדה? יכול להיות שאני פוחדת שאני אכשל. אולי אני פוחדת מקטע כלכלי, אולי אני אפסיד שם כסף.
אולי אני לא מאמינה ביכולות שלי, אולי אני פוחדת שאם אני אפתח מסעדה, לא יהיה לי זמן לבית, לילדים, לעצמי. זאת אומרת, אני צריכה לחשוב על כל הצורת חשיבה שלי וכל האסוציאציות שיש לי לגבי הנושא שחסו לי בחיים. אז בשלב הראשון, אני רואה מולי את הנושא, אתם יכולים לראות את זה כתוב או תמונה, או אנרגיה, כאן זה הנושא שלי, המסעדה נגיד, מול העיניים. ואני מתחילה לזהות את כל המחשבות שיש לי ביחס למסעדה. כל הפחדים וכל החוסר אמונה וניסיונות שהיו לי וכל מה שעולה לי, גם דברים שהם לכם טיפשיים, אני עוטפת אותם בכדורי אור ואני פשוט כאילו מנקה את כל האסוציאציות שיש לי ביחס לנושא הזה. זה השלב הראשון של התרגיל. אחרי שאני גמרתי לנקות, אני מדמיינת את התמונה הנעלה ביותר. אני רואה את זה עכשיו מתממש. אותי, אני רואה את, מול העיניים את המסעדה, את הלקוחות שבאים, אותי מבשל, אני לא יודעת, איך שאתם רוצים לראות את התמונה הנעלה ביותר. אני קצת אשנה לכם את התרגיל מהתרגיל המקורי. אני קוראת להדרכה. אתם תראו, נגיד, אם זה נגיד המסעדה, אז אני מבקשת מההדרכה שתשב בתוך המסעדה, כי אני פתאום רואה איש זקן, ואני מדברת איתו, ואני שואלת אותו, מה אני צריכה לעשות, לנסות לקבל תקשור או הבנות, מה אני צריכה לעשות כדי להוציא את הדבר הזה לפועל? מה חוסם אותי? מה אני פיזית צריכה לעשות כדי שהדבר הזה יצא? אם אתם רוצים לתקשר על הנושא, תתקשרו עם ההדרכה, תקבלו אינפורמציה, אוקיי? ואז אני באמת מדמיינת את התמונה הנעלה ביותר ביחס לנושא הזה שהוא מתקיים עכשיו, ואת התמונה הזאת אני שותלת כאן, בתוך, דיברנו על הפיאל, אתם זוכרים? הנקודת החיבור בין העורף לראש, כאילו יש פה פתח אנרגטי, ואני שותלת את הנקודה הזאת בכל תא ותא בתוך המוחות שלי. כאילו כמו הלוגרמה, זה נשתל אצלי במוחות, ואני אומרת לעצמי מחוות, משפטים חיוביים, אני עכשיו מתחייבת לעשות כך וכך, אני עכשיו מביאה לי את הנושא הזה להגשמה. Okay? אתם אומרים את המשפטים החיוביים, ועל המשפטים החיוביים האלה, אותם אפשר לרשום על דף, לתלות על המקרר וכל זה, ולחזור עליהם לפני השינה, כל הזמן כמנטרות, כדי להמשיך את העבודה, שלהוציא את הדבר הזה לפועל. אוקיי? אז כדי להוציא משהו להגשמה, אני קודם כל צריכה לשחרר את כל הכיבונות והאסוציאציות השליליות לגבי אותו נושא, כדי שבאמת הוא יוכל לצאת לפועל. זה לא מספיק רק להגיד את החיובים, אני לא משחררת את ההקשרים השליליים שעוצרים אותי ביחס לנושא. עכשיו, יכול בהחלט להיות שאני גם אגלה דרך התרגיל, זה קצת נושא אחר שאני לוקחת אותו, שאולי מה שאני רוצה, אולי הוא לא בדיוק גם זה. אני אתן לכם דוגמה, לקחתי את המסעדה, הייתה לי תלמידה שכל הזמן היא מאוד, אהבה מאוד לבשל, והיא כל הזמן חלמה שתהיה לה מסעדה. והיה לה עבודה, שהיא אהבה, שהיה לה בסדר, אבל היא תמיד לא הייתה מרוצה מהעבודה שהיא נמצאת, כי הרגישה שבגלל העבודה הזאת, היא לא מגשימה את החלום שלה. כי היא כבר יש לה ותק, והיא מרוויחה שם טוב, והיא מסודרת, וככל שהשנים עוברות היא עוד יותר אין לה אומץ לעזוב את העבודה. כי אתה כבר יותר מקובע בה, ויש לך יותר ביטחון כלכלי בה, אז אתה פוחד לעזוב את זה פתאום יום אחד לקום וללכת ולפתוח מסעדה. והיא הרגישה שהיא במין לופ כזה, אז זה התחיל לפגוע לה גם בעבודה, כי היא פחות אהבה את העבודה, כי היא הרגישה שהיא משלמת מחיר. בגלל עבודה היא לא מגשימה את המסעדה. אז היא גם לא הייתה מרוצה בעבודה שלה, וכל הזמן היא התלבטה, כן לעזוב, לא לעזוב, כל מיני דברים כאלה. ואז עשתה את התרגיל הזה. אמרתי שבתרגיל הראשון אנחנו רואים כאילו את המציאות, נגיד אני בתוך המסעדה, אתה מדמיין את עצמך כאילו מה זה המסעדה. ואז אחד הדברים שהבינה בתוך התרגיל הזה, שהיא מאוד אוהבת לבשל,
אבל היא מאוד אוהבת לבשל ולהיות יצירתית. זה מקום של היצירתיות שלה בחיים. לבשל לחברים, למשפחה. וכשהיא ראתה את התפקיד של המסעדה, פתאום היא ראתה את עצמה במסעדה, היא הבינה שזה לא החלום שלה. כי בתוך המסעדה, אתה לא מאוד... יש לך את התפריטים שלך, ואתה צריך לעבוד על זה, וזה להפעיל מלצרים, וזה קניות, ולדאוג ללקוחות, עבודה מאוד קשה וסיזיפית. לא בטוח שאתה מרוויח בזה גם הרבה כסף, כמו שזה נראה. היא פתאום הבינה של הפנטזיה שלה למסעדה, והמציאות שזה יביא לה של מסעדה, זה לא אותו דבר בכלל. התרגיל הזה עזר לה אולי לא להגשים לפתוח מסעדה, אלא דווקא לוותר על החלום. היא הבינה שזה בעצם לא מה שהיא רוצה. שדווקא כן טוב לה בעבודה שלה, והיא מרוצה מהעבודה שלה, והיא מאוד אוהבת לעשות קורסים של בישול בשביל לבשל לחברים ולארח, אבל זה לא אותו דבר כמו לפתוח מסעדה. אז לפעמים גם על החלומות שלנו, אנחנו צריכים לבדוק כמה הם רלוונטיים לחיים שלנו היום. לפעמים אנשים מתקבעים באיזה חלום של העבר, והם לא מרוצים מדברים אחרים, והם כל הזמן תקועים בחלום הזה, שאולי היום הוא בכלל כבר לא רלוונטי, אבל אתה עדיין נאחז בו. אז גם זה יכול להיות בתרגיל, להביא לנו הבנות לגבי החלומות שלנו. משהו אחד יכול להתקיים בעזרת משהו אחר, אז מה אני צריכה לדבר? כיצד תרנגולת כזאת? א', את יכולה לעשות את שני, לא חייבים רק על אחד. וגם לבדוק לעצמנו אם באמת הם אחד תלוי בשני. אולי זה רק אצלי בראש, בתפיסה שלי, וזה לא חייב להיות במציאות. אולי יש דברים שאני אוכל להגשים אותם בצורה אחרת. נגיד, מישהי שמאוד רוצה זוגיות כי רוצה ילדים. נגיד, זה קשור לאחד. אז פתאום יוכל לגלות שזה לא שכרגע היא רוצה את הזוגיות כי היא תתפשר בזוגיות, כי נגיד היא חייבת עכשיו בגלל הגיל שלה או משהו כזה להביא ילדים, אז אולי שווה לה לעשות את זה בתרומת זרע ולא לא, לא, לא לקשר אחד לשני. אתה צריך זוגיות, אם אתה רוצה זוגיות, לא כולם חייבים, אבל אם אתה רוצה זוגיות, תרצה את הזוגיות בשביל הזוגיות, לא בשביל להביא משפחה או להביא ילדים. או... זאת אומרת, לפעמים ההקשרים הם לא תמיד נכונים, אז זה גם יכול לעזור לנו. ועוד נקודה אחת שאני רוצה להגיד לפני שנעשה את התרגיל, דבר השלישי שרציתי להגיד לגבי חלומות בכלל, אנחנו לפעמים צריכים באמת לבדוק את החלומות שלנו מדי פעם. כמה הם רלוונטיים לנו להיום. וגם ככל שהפער הגדול בין המציאות שלך, זאת אומרת, חלומות זה דבר טוב. אנחנו מדי פעם צריכים לבדוק את החלומות שלנו. חלומות לא של לילה, של שינה, אלא של הרצונות שלנו בחיים. ככל שיש פער גדול בין המציאות לחלום שלי, יהיה לך הרבה יותר עוגמת נפש וחוסר שמחה. יש אנשים שכל הזמן חיים שם בעתיד בחלומות שלהם, הם מאבדים את החיים הפיזיים, את המציאות שלהם. עכשיו, ככל שהפער הוא גדול, אז זה יגרום לי באמת להרגשה של חוסר מיצוי וחוסר שמחה בחיים. ואז אני צריכה להתחיל לקרב אותם. אז או שאני מתחילה לשנות את המציאות שלי כדי להגשים את החלום, אתה צריך לא רק לחלום, אתה צריך גם להתחיל להיות אקטיבית ולהוציא את זה לפועל. אז באמת, או שאני מתחילה לשנות את המציאות, או שלפעמים אנחנו גם צריכים להוריד את החלומות שלנו, כדי להביא אותם, כי ככל שהם יהיו יותר קרובים, יהיה לנו יותר קל להגשים אותם, והם יקבלו גם פרופורציה נכונה לחיים שלנו. נגיד, אם אני כאן, ולא יודעת מה אני, חי בדירת שלושה חדרים, ואני כל הזמן חי בתסכול, כי אין לי וילה פה ושם, ואני לא, בעצם כלכלית לא יכול להגיע לזה, אז אתה כל החיים לא תהנה ממה שיש לך, יכול להיות שאתה כן נמצא במקום טוב. וגם את החלומות, איך אני אומרת, אתה צריך להכיר את המציאות שלך, את המסע של, את היכולות שלך, כדי לחלום חלומות שהם יהיו הישגים. אתה מבינה? כאילו כשאנשים חיים לפעמים בפנטזיות שהן לא רלוונטיות למציאות שלהם, אז הם כל הזמן בתסכול, הם כל הזמן לא יכולים להשיג את זה, ומפסידים את מה שהם כן השיגו.
כי הם כל הזמן בתחושה שהם לא יוכלו להגשים את הדבר הזה. אז גם חלומות שאנחנו צריכים באמת לבדוק אותם מדי פעם. מה היכולת שלי באמת להגשים אותם? האם זה באמת רלוונטי לחיים שלי האלה? האם זה מציאותי? האם... אני רואה את עצמי, אני אומרת, אוקיי, נראה כנראה בחיים האלה, אני לא דוגמנית. כי זה לא מבנה הגוף שלי, זה לא המציאות שלי. יש אנשים שיש להם איזה חלום והם נאחזים בו, והם אובססיה אליו לפעמים, ולפעמים זה לא... אתה מפסיד את כל החיים שלך בשביל איזה פנטזיה שלפעמים היא לא רלוונטית. תבדוק, תבדוק את החלומות שלך. כמה הם רלוונטיים וכמה הם לא, וככל שאנחנו נהיה יותר, המציאות והחלומות שלנו יהיו יותר קרובים, יהיה לנו הרבה יותר שמחה ואושר בחיים. ולא אנשים שחיים כל הזמן בעתיד כזה שלא מתממש, ומפסידים את ההווה ואת המציאות שלהם. אוקיי, אז דיברתי הרבה לגבי העתיד. לא עתיד, כי הכל קיים עכשיו, אבל אנחנו פה תופסים את זה כזמן. אז בעצם, מה שנשארנו לעשות זה לעשות את התרגיל. תחשבו, מה אתם רוצים? גם זה לפעמים קשה לנו להגדיר לעצמנו מה אני רוצה. יש אנשים שכבר באמת, הרבה פעמים שואלים אותם, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה בחיים שלך? מה חסר לך? מה היית, מה החלום שלך? אז גם זה אנחנו צריכים... מה זה? זה לא תמיד מצליח, המדיטציה הזאת. לא מצליח במציאות או ב... יכול להיות בערב הפתוח אולי לפעמים. כי זה משהו שבאמת מתחבר לאנשים. אבל פה אני רוצה להוסיף לכם גם פה את הממד של התקשור. תנסו, כשאתם עולים באנרגיות ורואים את התמונה הנעלה, לזמן את ההדרכה ולנסות להיות בשקט, לנסות לקבל תשובות מה אתם באמת צריכים לעשות. לא רק להיות באובססיה ליצירה של דבר, אלא לנסות להבין, לקבל תמונה רחבה יותר על החלום הזה, מה אני באמת רוצה. מה לדייק את הדברים. אז... החלום בדיוק, אני עמדתי את זה במקום אחר, והם אמרו לדייק את זה בחמשת החושים. כאילו גם לראות את זה, גם להרגיש את זה, גם את הטעם שמה שאתה... זה, כאילו ממש להרגיש את הכל בחמשת החושים, ואז הם אמרו להיות הרבה יותר עוצמתי. תנסו. המטרה היא באמת לראות את התמונה הנעלה ביותר, לראות בהתחלת המציאות, לנקות, הדבר החשוב הוא לנקות. את כל האסוציאציות, ההקשרים, את כל הדברים שעוצרים אותנו. ואז לראות את התמונה הנעלה, את זה מתממשת עכשיו. איך אתה רוצה שזה ייראה? את התמונה הכי נעלה. לזמן את ההדרכה. לתקשר על זה. לשאול. בכלל על הנושא הזה. מה אני צריך לעשות? מה רצוי לי? מה... זה לא תמיד משהו לראות. אז זה בדיוק העניין. עושה את זה בצורה מושלמת, את החזיות, לכל איזה החזיה. הוא רצה להיות ראש עיר, והוא ממש כאילו דימן את עצמו והכל והכל. בסוף הוא לא נבחר, כי זה לא, לא הזמן שלו. אבל הוא ספץ בזה, הוא רוצה לטוס, הוא מדמיין זה, זה, זה. הוא רוצה להטיס אנשים לפולין, מדמיין, עושה. כי הכל המדמייני קורה. אז זה משהו שהוא ממש ממש רצה חצי שנה, אבל זה דמיין, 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 לא עבד לזה. אבל אני אמרתי, זה לא רק לדמיין. הוא לא עשה את החלקים ה... כן. מה שהוא בכל הספר הזה, הסוף, בכל הארץ, זה שנכון, יש את החלק הראשון שאתה צריך לחוות את זה ולכוון לשם. אבל נראה לי שהדבר שהם פספסים שם, זה באמת שאתה צריך לנקות כל כך הרבה תארים בשביל להגיע לדבר הזה. הוא ניקה, הוא זה, הוא מלמד את זה, הוא באמת במקום הכי טוב, הכי נקי והכי זה. לא יודעת, אני לא יכולים לדבר על איזה... אז יכול להיות. אז יכול להיות שהוא... אז אני אומרת, אז בשביל זה... זה לא הדבר הכי נכון בשבילו. אז לכן אני אומרת לכם לתקשר על זה. כשאתה רואה את התמונה הנעלה ביותר, תזמנו את ההדרכה ותנסו לקבל ידע. אולי אם הוא היה עושה את זה, הוא היה מבין שזה לא רלוונטי לו אולי. אני לא יודעת.
חוץ מזה, לא כל מי שמלמד, אז מה שאנחנו לומדים, זה לא אומר שאנחנו מושלמים. אמרתי את זה. יש הבדל בין לדעת דברים וללמד אותם, לבין כולנו נמצאים עדיין עם החסימות שלנו, וכולנו עדיין עם הפחדים שלנו. אז גם, זה גם הדעת שלפעמים אמרתי, יש חלומות שאתה צריך לוותר עליהן. יש דברים שהם לא רלוונטיים כבר, או לא צריכים. תדע את זה. תקרא נכון את המציאות. מה? יש דברים שיש, יש את התוכנית שלנו, יש את התוכנית היותר גדולה. שהתוכנית היותר גדולה, שהיא הנכונה, הכי נכונה עבורנו, זה זמני אחרי. גם אם אני רוצה ילד עכשיו, ונכון לי בעוד שנה להיכנס להיריון, התוכנית הגדולה תיקח. כן, זו קבלתי. אני, אבל אם אני רואה שיהיה לי ילד בצורה הזאת, הוא יבוא. ונכון שהוא לא בזמנים שלי, הוא יבוא בזמנים שנכונים עבורי. אבל זה חלק מלהאמין בכל התהליך הזה. אני מבינה שהוא מאוד מאמין והוא יודע לעשות את העבודה, אבל כשזה לא נכון, זה לא יגיע. כן, זו כמלתי. כשמשהו לא מגיע, הוא לא מגיע. זו בדיוק הייתה כמלתי. וגם עוד דבר שהזכרת לי עכשיו, שזה גם מאוד חשוב, אתה רוצה משהו, אתה צריך לדעת להרפות. להאמין. להרפות. להרפות. כי כשאנחנו לפעמים רוצים משהו יותר מדי, אנחנו גם נועלים את האופציה שלה. זאת אומרת, גם כשאני רוצה משהו ואני עושה את התרגיל, אני מטמיעה אותו, אני חייבת לדעת להרפות, לתת לדברים, להתנהל בקצב שלהם ובדרך שלהם. גם לא תמיד זה בדרך שלי. עכשיו, אני לא מגדירה את הדברים כזמן, כי אין לנו זמן בקטע רוחני, אלא כתהליך. אז גם התהליכים של דברים צריכים לעשות בצורה הנכונה שלהם. לפעמים גם אנחנו רוצים משהו מאוד, וגם רוצים את זה ככה, ושזה יהיה ככה רק, ונעולים על זה, אנחנו מאבדים את כל הפוטנציאל הרחב. אולי זה לא צריך, אולי זה צריך להיות ככה, אולי זה דווקא יצא יותר טוב אחרת, ממקום אחר. ואולי באמת זה גם לא נכון לנו. גם, לכן אני אומרת, גם חלומות, אנחנו צריכים כל הזמן לבדוק למה אני רוצה את זה. זוכרת שדיברנו על האגו? למה אני רוצה להיות ראש העיר? מה המניע שלי מאחורי הדברים? האם אני רוצה את זה כי... או באמת יש כאן משהו אחר שמניע אותי לדבר הזה? אתם רואים שכל המדיטציות והתרגילים הם קשורים אחד לשני, כל אחד בא מאיזשהו כיוון אחר. זה לא רק זה, וזה לא רק זה ולא רק זה. אתה צריך לעבוד בכל האפיקים כדי להבהיר לעצמך מה אתה רוצה ולמה אתה רוצה את זה, מה עוצר אותך ביחס לדבר הזה, לנקות, להגשים, לתקשר, לקבל את הידע ולהרפות אחר כך בסוף. גם כן. כי אם אני לא ארפה ואני נאחז בזה, אז אני סגרתי את הסיפור. אני מאוד רוצה עכשיו, אני בלחץ, אני רוצה עכשיו את הילד, אני רוצה את זה עכשיו. הגוף לא יתפעל בצורה הזאת.